טוב, אני מתחיל. מה שאתם שומעים זה סתם טלוויזיה פילוסופר, אל תתייחסו לזה. נתחיל. אתם יודעים שאמרי הוא דפוק, אבל אנחנו רוצים לשפר את זה. בסדר? אז נתחיל בלשפר את עמרי דפוק. הבנתי! לא יצא לי. אז תקשיבו. נתחיל איך אני אגיד, נצליח לנצח את הדפוקות. אמן? עכשיו תראו את האגו. אז מה אני אעשה? טוב, פלואיד וגיזוג. אז נפסיק עכשיו מקבץ פרסומות קצר.